ציקלון, אלוף בניקיון, ועוד בעוצמה של 480 WSP, Watt Suction Power, כן, זה שואב האבק הבא שלכם. מדובר בשואב אבק של גולדליין, חזק במיוחד, עוצמתי, ללא שקיות, שואב אבק ציקלוני עם פילטר הפא, הפילטר הכי בריא והכי טוב בעולם. ואני כבר רוצה להראות לכם כדוגמה את הפילטר הזה, פילטר ההפא. ובכן, יש כאן מיכל איסוף, אני שולף אותו בקלות, אני פותח אותו. הנה פילטר ההפא, גבירותיי ורבותיי, אנטי-בקטריאלי, אנטי-אלרגני, המסנן הכי טוב בעולם, בעל תקן בינלאומי בריאותי. אנחנו מדברים על יופי של פילטר, ובכלל אנחנו מדברים על יופי של שואב, כאשר אני מחזיר עכשיו את מיכל האיסוף הזה בחזרה, ואנחנו רוצים עכשיו להראות איך אנחנו שואבים עם שואב האבק הזה בעוצמה אדירה. בוא נתחיל עם המחיר, WSP. נכון, אני הכנתי לך היום מסלול מכשולים, הכנתי לשואב מסלול מכשולים, אז לדעתי את הראש שמתאים לשאיבה של אבק משטיחים גם מרצפה אתה יכול לפרק. אנחנו נתחיל עם משהו קל, למשל, אתם יודעים, חתיכות נייר נחמדות שכשמתפזרות להן על הרצפה או על השטיח תמיד כדאי לשאוב. אז במקרה הזה אנחנו נתחיל עם קצת נייר, עופר, ואחר כך בבקשה ירון, נציע לשואב. תראה את הכוח, תראה את העוצמה, תראה את היניקה, 480 ואט, Watt Suction Power כמובן. אנחנו מדברים על שואב אבק שעושה את העבודה. מה עוד, איזה עוד מכשול יש? חכה, אז מורן הנחמדה שלנו כאן, המכונה אילנה, הביאה לנו גם את מה שאתה אוהב לפזר במיוחד על הרצפה, קצת דגנים. דגנים, קורנפלקס מה שנקרא, אז בבקשה, תשמע מה לעשות, גם זה קורה. זה שואב אבק ציקלוני, תכף אנחנו נסביר מה זה ציקלוני, הוא עושה את העבודה, ותראה את העוצמה, אני קצת מרים למעלה את הצינור, ובכל הכוח הוא עושה את העבודה, הוא שואב, אמרנו, 480 WSP. עכשיו רגע, לפני שאתה הולך אני רוצה להסביר מה זה ציקלוני, מה זה אומר. אין כאן שקית בשואב אבק הזה, זאת אומרת, ברגע ששואבים, מיכל האיסוף הזה כאן, מסתובב לו האוויר בצורה ציקלונית, ויוצא החוצה, כאשר הלכלוך נשאר כאן בפנים. זה הרעיון של עוצמת השואב הזה. האוויר לא נתקע, הוא נכנס ויוצא החוצה באותה עוצמה, לכן העוצמה לא נפגעת, ולאורך הרבה זמן, כפי שראיתם, השואב הזה שומר על העוצמה שלו, אותה עוצמה של 480 WSP, Watt Suction Power, זו עוצמה אדירה, וזה שואב אבק אדיר של גולדליין. מה עוד הכנת לי? אז הפעם אני רוצה להציע לך משהו קשה במיוחד. כן, בבקשה. מה יש לנו כאן? תשמע, פילטר הפא, עד שתשפוך, פילטר הפא נחשב לפילטר הכי טוב בעולם, זה פילטר שהוא אנטי-אלרגני ואנטי-בקטריאלי. בקיצור, שמו כאן נתונים מצוינים בשואב האבק הזה. נעצים הבאת לי, טוב, נעצים. פעם ננסה קצת נעצים, אז בסדר. תשמע, בוא, אנחנו, רגע, אבל מה? תשמע, אנחנו נשאב ואנחנו נראה את האפקט הציקלוני במיכל האיסוף ביחד עם פילטר ההפא. בבקשה, אתה רואה? הנעצים נשאבים ומסתובבים כאן בפנים ביחד עם האוויר. תראו איזה יופי. מסתובבים עם האוויר והאוויר יוצא החוצה ולא נתקע. זה הרעיון של שואב אבק ציקלוני, משוכלל לחלוטין. עכשיו תשמע, ראשי שאיבה יש לנו כאן. איזה יופי, חבל על הזמן. ראשי שאיבה, הראש הזה לשאיבת הלכלוך, האבק למשל מהשטיחים, מהרצפות, בבקשה, עם המברשת שיוצאת כאן החוצה. רק רגע, נראה לכם, הנה בבקשה, המברשת הזו שיוצאת וחוזרת בחזרה. אתם רואים? הנה, יוצאת, חוזרת בחזרה, ותסתכלו על הראש הבא. עם הראש הזה אתם שואבים את הלכלוך, את האבק מהספות, מהריהוטים, מהריפודים, ועם הראש הזה אפשר להגיע אל הפינות של הבית, אל המסילות של התריסים, אל הווילונות למעלה, וגם מוט טלסקופי מתכוונן. נכון, יש כאן מוט טלסקופי מתכוונן, אפשר לכוון אותו לפי הצורך, לפי האורך והגובה של המשתמש או המשתמשת, ובנוסף אפשר לבסט עוד את עוצמת השאיבה עם כפתור שנמצא כאן בחלק העליון, פותחים, סוגרים, מגדילים ומקטינים מאזור השאיבה את עוצמת היניקה של השואב. גולדליין, במקום 999 שקלים מחיר מומלץ או 798 שקלים מחיר רגיל, מבצע. מבצע, 498 שקלים בלבד, 6 תשלומים של 83 שקלים, אופציה, פרטים במרכז ההזמנות, שואב אבק חובט ציקלון, אתם רואים אותו עכשיו, נוחות טובה מאוד בשאיבה, יופי של שואב, עוצמה אדירה עם אותו פילטר הפא כמובן של גולדליין, אופציה, פרטים במרכז ההזמנות. בכל מקרה, יופי של שואב אבק, פשוט עוצמתי, אדיר, ציקלון, פילטר הפא, 480 WSP, גולדליין, שואב שוכב מה שנקרא. המחיר המומלץ הוא 999 שקלים, בערוץ הקניות בשגרה 798 שקלים, מבצע, חבל על הזמן. רק 498 שקלים ב6 תשלומים, כדאי למהר ולקנות עכשיו.